לפעמים אדם יתאמץ במשהו מאוד, הוא מאוד עייף. אבל מצד שני הוא רוצה להמשיך עכשיו ללמוד. הוא רוצה להמשיך ללמוד. יש מצב שאם הוא ימשיך ללמוד, באמת זה טעות. למה? תלך תשען שעתיים, שלוש שעות, לא משנה, תקום עירני, ובחצי שעה תוכל להרוויח יותר ממה שהיית מרוויח כל השעות האלה אם לא היית הולך לישון. זה בפשטות, בשינה, אנחנו מבינים את המצב הזה בצורה מאוד פשוטה. יש, המהלך הזה נמצא גם ברוחניות, יש בחינה של שינה ברוחניות. שאדם יודע איך לבוא למצב של מנוחה של המוחין. לא חייב להיות שינה כפשוטו, זה נקרא, רבנו קורא לזה לשם, לפקח את המוחין. עכשיו לעסוק בדברים יותר פשוטים, יותר אולי ארציים גם, ואז על ידי זה הוא יזכה להתחדשות חדשה. כמו שאדם הלך לישון, מוקם עם כוחות חדשים, כך על ידי הבחינה הזאת, האדם יזכה להתחדשות המוחין. הצדיקים הם אלה שיודעים להוליך אותנו ולתת לנו את הדעת בזה. אדם בלי הצדיק, הוא לא יודע את הסוד הזה. אתן לך דוגמה, זה סיפר לי המשגיח של ישיבת סלובודקה, קוראים לו הרב פולק. אז סיפר לי שהוא, לפני שהוא התחתן, הוא היה בחור, הוא למד בישיבת סלובודקה, לפני שהוא התחתן, הוא הלך למשגיח של אז. הוא היה באיזיק שר, ראש הישיבה. הרב שר היה ראש ישיבת סלובודקה. אז הוא הלך אליו, הוא קרוב אליו, כן, בתור בחור. והוא ביקש ממנו שידריך אותו עכשיו לקראת החתונה, ייתן לו הדרכת חתנים, ככה בשיחה. אז אמר לו, ראש הישיבה, ראש הישיבה, זה הרב פולק סיפר לזה. אז ראש הישיבה אמר לו, כשאתה תתחתן, אתה תגור בבית כזה וזה, הוא כבר ידעו איזה בית הולך לגור, ואתה תהיה שם אחראי על הוועד הבית. זה הדרכת חתנים שאני נותן לך. כשאתה תהיה אחראי על הוועד הבית. אז הרב פולק אמר לי שהוא לא הבין, הוא אומר, מה שווה? באתי לבקש לנו איך עולים למדרגות רוחניות, רוצה להיות גדול הדור. מה אמר לי? תהיה אחראי על ועד הבית. אז הרב פולק אמר לי ככה, אמר לי בלשון הזאת, הוא אומר, בזכות שהקשבתי לו, זכיתי לכל מה שזכיתי ברוחניות. מה הוא אמר לו? הוא אמר לי, מה הוא אמר לו, ראש הישיבה? אמר לו, אתה הכיר אותו. אז הוא ידע שהוא בוער, יש לו לב כזה שבוער. עוד ועוד רוחניות, הוא צריך לעשות משהו של לצמצם את המהלך הזה. הוא חייב לעשות איזושהי פעולה של לצמצם את זה. וראש הישיבה ידע שהרב פולק צריך להיות מאחראי על הוועד הבית. יש פה מנקה, אתה תדאג שהוא ינקה טוב, אתה תאסוף את הכסף, תשלם לו. והצמצום הזה, זה צמצום מבחינה רוחנית, דווקא זה יבנה לך כל פעם את שתוכל לעלות עוד ועוד. זה מה שרבנו אומר. רבנו אומר, התחדשות המוחין זה שאדם יודע לנוח במתי שצריך, ואז אדרבה, זה לא שזה לא מפריע בעבודת השם, זה מה שמחדש אותו בעבודת השם. זה יש את האישה, לא? מה? זה יש את האישה. עזר כנגדו, פשוט זה ברור אותה. מאדם נשוי גם ככה. מה? מאדם נשוי גם ככה יש לו את האישה. אני אגיד לך משהו. שבאמת, כשאנחנו מקבלים הדרכה, הרבה פעמים שומעים את זה בתור ברסלב, יש כל מיני רמות של מוחלטות בדבר הזה, אבל בברסלב תמיד היו מדברים על זה, תשמע בכל מה ש... תשמע בכל אשר תאמר לך שרה. אף פעם אל תבטל את הדברים שלה. כי הרבה פעמים הנטייה הפנימית שלנו זה מה את מזה? מה את מגבילה אותי ומצמצמת אותי עכשיו? ואני עכשיו הולך לתקן את כל העולם, אור אין סוף. ואת אומרת לי, תשאר פה ותזרוק את הזבל, מה? צמצם. אז בברסלב תמיד היו אומרים, לא להתנהג ככה. לא לבטל את הדברים שלה. אני לא נכנס כרגע לסוגיה שיש כאלה שאומרים, תקשיב לכל דבר ודבר, זה קצת קיצוני מדי. בסדר, זו סוגיה בפני עצמה. אבל עצם העובדה שצריך להקשיב ולדעת שזה לא פשוט, זה עצמו חלק מהתורה הזאת של רבנו אומר, אבל זה לא בכל מקום. יש כאלה שאומרים כזה דבר. מי אישי תגיד? אני הולך עכשיו ללמוד תורה ואת תגידי לי לא הולך ללמוד? אין כזה דבר, זה לא זה. והם הולכים בתוקף נגד כל הרצונות שלה. גם היא, יכול להיות שגם היא תקבל את זה ולא אומרים שזה האמת. אולי הוא מפסיד. יכול להיות שהוא מפסיד בזה, שהוא לא שומע בקולה. הרבה פעמים
אלה שהלכו בתקיפות מאוד גדולה, שאני לא אומר כרגע איך להתנהג, כי זה כל מקרה לגופו, זה כל מקרה לגופו. אבל על כל פנים צריך לדעת, באמת היא מעבירה מסרים מאוד גבוהים. האישה מעבירה מסרים מאוד גבוהים, והוא בפרט בנקודה הזאת. כן, אבל כשאתה אומר שלא מספיק האישה, אז כשאדם יודע להקשיב, יכול להיות שזה מספיק. אם האדם יודע להקשיב, יכול להיות שזה מספיק. על כל פנים זה ודאי שזה חוסך הרבה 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 בירורים בדבר הזה, אם אדם יודע להקשיב. אבל איך אדם יודע מה האמת לעשות באותו מצב? בסדר, זה בעזרת השם, הדרכת חתנים. זה פה שיש מבחינת צמאון. כן. הצמאון זה שאדם לא יודע לעשות גבול. שאדם כל הזמן רוצה בלי גבולות. מה זה, מאיפה זה נגרם הצמאון? שאדם לא יודע לנוח. מה כבר לנוח? שלא יודע לתת נייחה למוחין. מזה זה נגרם הצמאון.